תרגיל הלנג' בהצלבה עם מוקש. אנחנו מתחילים את התרגיל כאשר אנחנו אוחזים את המוט. שימו לב שאני טיפונת נוטה עם הגוף אל עבר המוט. הרגל שקרובה למוט היא זאתי שתבצע את ההצלבה ותיקח, או יותר נכון תלך לאחור. עוד מעט נתמקד באיך אנחנו מבצעים באמת את האחיזה. שלב אחד מתחת לתרגיל הזה זה לנג'ים לאחור, כאשר הרגל של היד שתופסת את המוט היא זו שהולכת אחורה. שימו לב להרמה, אנחנו נתחיל תמיד קרובים למוט, כאשר הפלטה נמצאת בין הרגליים. אני ארים את המוט עם היד החיצונית ואני אכניס את היד בצורת של אחיזת מתאבק. שימו לב שהגוף הולך להיות בזווית לכיוון הפלטה, והרגל שקרובה לפלטה היא זו שתלך לצד. מאוד מאוד חשוב לשים לב שהברך לא תקרוס, הברך ציר שנשארת במקום. זהו תרגיל הלנג' בהצלבה.